מצער שהחבר'ה עם הוידאו לא היו מרוצים שאני אדבר בלי מיקרופון. אז בוא נראה אם אפשר להוציא. טוב. שומעים? טוב, נראה שעוד מגיעים אנשים מהחדר השני, אז נחכה איזה דקה ונתחיל. טוב, שלום לכולם, תודה שבאתם בסוף היום. עוד יש פאנל מרתק אחרינו, אז אל תלכו לשום מקום. שמי עופר מאור, למי שלא מכיר אותי, אני פעיל בתחום ה-Application Security קרוב ל-20 שנה, גם עם מקימים של OS בישראל, גם פעיל בתחום של Application Security, גם מצד ה-Penetration Testing, Consulting, קמתי כמה חברות בתחום, ואני עדיין מנהל את המלחמה בלגרום לתוכנה להיות יותר מאובטחת. ומה שאני אדבר עליו היום הוא הרבה פחות טכני ממה שאני בדרך כלל מדבר, והוא הרבה יותר קונספטואלי לגבי איך אנחנו יכולים להפוך תוכנה לדיסציפלינה שבה בונים תוכנה בצורה נכונה, ולנסות להיפטר מהרבה מהבעיות שיש לנו. אז ננסה ללכת ולהסתכל על זה, ונסתכל קצת על מה עושים בתעשיות אחרות, כי את הקומפלקסיטי לא אנחנו המצאנו. טוב, אז אני אתחיל מהבסיס. כולנו יודעים שעולם התוכנה הולך ונהיה קשה, יקר ומסובך. כשהתחלנו עם תוכנה פעם בשנות ה-90, תוכנה היה כלי שרץ על PC'ים, בלי אינטרנט, והדבר היחיד שעניין אותנו היה quality, נכון? שלא יהיה באגים, שזה לא יקרוס, שזה יעבוד, שלא אחרי 8 שעות שאנחנו כותבים את המסמך שלנו יימחק ולא נוכל לשחזר כלום. עם הזמן האינטרנט הגיע ונהיה העולם החדש של סקיוריטי. שלא יפרצו, שלא יגנבו, שלא ייגעו, והוא עולם שעדיין מאוד מאוד מטריד אותנו גם היום. ובשנים האחרונות התווסף אליו עולם הפרייבסי, עולם הסייפטי. כמה מכם שמעו על הג'יפ-הקינג? טוב, אז אולי איזה מילה וחצי על הג'יפ-הקינג. זה ג'יפ, של חברת ג'יפ, כן? שבהדגמה שנעשתה לפני שנה ומשהו, שני חבר'ה פרצו אליו. עכשיו, לא תגידו, כן, יש לו בלוטוס, הם פרצו מאוטו ליד. לא, הם ישבו בבית, מחוברים לאינטרנט, ופרצו אליו, כי היום המכוניות החדשות בארצות הברית כבר מתחברות לאינטרנט, בשביל שאפשר יהיה לתת להם תמיכה מרחוק. והם הצליחו דרך האינטרנט להשתלט על הג'יפ, בזמן שכתב של ויירד, אם אני זוכר נכון, נוהג בו. הם הצליחו לגרום לו לבלום באמצע הייווי, לסובב לו את ההגה, זו התמונה מהכתבה לתעלה, וכהנה וכהנה. מי שירצה לפניי דיבר על פריצות לקוצבי לב, אנחנו כולנו באותה משפחה. תוכנה היום מנהלת את מה שאנחנו משתמשים בו ביומיום, לא רק באינטרנט. אוקיי? קוראים לזה Internet of Things, אבל it's really things. Everything has software. וזה מייצר לנו בעיות חדשות, כי אם פעם הסיכון הכי גדול זה שהיו פורצים וגונבים כרטיסי אשראי או מידע, אז פה הסיכון הוא שיהרגו אנשים. וכשאנשים יתחילו למות, והם יתחילו למות מתישהו, אנחנו נראה שינוי מאוד גדול באיך התעשייה מתייחסת לבאגים בתוכנה, לפרצות בתוכנה. אז למי שלא יודע, השפה הכי מדוברת בעולם זה ג'אווה, יותר מסינית, יותר מאנגלית. יותר מ-JavaScript, כן? 3 billion devices run Java, אוקיי? המעבורת שנחתה במאדים מדברת Java, הכל מדבר Java. הדבר הקטן הזה על היד שלי מדבר Java. ואנחנו רואים שבאמת התוכנה נמצאת בכל מקום והיא הולכת וגדלה. אני מציע לכם לגשת לדבר הזה, כי ממש ממש קשה לראות אותו במצגת, אבל זה ניתוח של קוד של מערכות שונות, שכאמור קשה לראות פה, אבל הוא מראה לכם איך היום תוכנות הן כל כך מורכבות, הן מורכבות ממאות מיליונים של שורות קוד, הן מתקרבות ואף עוברות גנים,
את כמות המידע שאגור בגנים של חלק מהחיות. והעולם הזה בעצם מייצר לנו אתגרים מאוד מאוד חדשים, אבל ישנים. הרבה אנשים, כשאני מדבר איתם על הקונספט הזה, אומרים לי, אבל זה תוכנה, זה לא כמו תכנון קשרים, זה לא כמו זה, כי זה הרבה יותר מסובך. אבל אני יכול להגיד לכם, במקרה החברה שקנתה אותנו, סינופסיס, היא חברה שמתעסקת בתוכנות לייצור צ'יפים. ייצור צ'יפים זה לא פחות מסובך מייצור תוכנה. כמות המעגלים שיש בצ'יפ היא לא פחות מכמות שורות הקוד שיש בתוכנה, ועדיין התעשייה הזאת עברה קונסולידציה ותהליכים שאפשרו לה להגיע לרמות איכות שאנחנו בכלל לא חושבים עליהם היום בתוכנה. אז מה האתגרים שלנו? למה כל כך קשה לכתוב תוכנה? קודם כל כי היא מסובכת, כי יש מאות מיליוני שורות קוד, גם כי אנחנו עוברים היום לעולם שאומר בוא נעשה הכל יותר מהר. למה? כי יותר מהר זה יותר טוב, זה עסקית הרבה יותר טוב. ואנחנו מייצרים תוכנות באג'ייל, אנחנו עברנו לעולם שבו משחררים גרסה כל שבוע, או כל יום, או כל שעה, או גומרים פיצ'ר ודוחפים אותו לאינטרנט. וזה מייצר לנו המון אתגרים בלבדוק את זה. אנחנו רואים שאחד האתגרים בתוכנה זה הנושא של מולטיפל סורסס. מה הכוונה? תוכנה היום לא משהו שאתם יושבים, כותבים, אני ועוד חמישה מתכנתים, מחברים, עושים קומפייל, דיבאג. אנחנו היום בונים תוכנה מהמון המון מקורות, ושוב, זה לא משהו חדש. חצי מהתעשיות בעולם עובדות ככה. אבל זה מייצר אתגרים שבעבר אנשי תוכנה לא כל כך היו יכולים, לא כל כך היו רגילים להתמודד איתם. הרבה קוד ישן, הרבה קוד משותפים, הרבה קוד מהאינטרנט. ואל מול כל זה אנחנו רואים שהארגונים שאנחנו עובדים איתם סובלים מאינרציה, בוא נקרא לזה. רגילים לשיטות של פעם, רגילים לאיך שהם בנו תוכנה, כשתוכנה הייתה ווטרפול וגם הייתה די פשוטה. פעם תוכנות היו מאות אלפי שורות קוד, לא מאות מיליוני שורות קוד. וכל הדברים האלה בעצם מייצרים לנו המון המון אתגרים. אבל אני רוצה רגע לקפוץ את העשייה האחרת. תעשיית הרכב. תעשיית הרכב מזכירה בהמון דברים את תעשיית התוכנה היום. היא מורכבת, והיא מורכבת המון מהמון יצרנים שבונים המון חלקים. נכון? כשאתם קונים היום אוטו מפורד, הרדיו שלכם לא מיוצר על ידי פורד, גם קריות האוויר לא מיוצרות על ידי פורד, בעצם כמעט שום דבר לא מיוצר על ידי פורד באוטו שלכם. פורד משתמשת ב-Tier 1 Suppliers שמביאים לה את כל החלקים ומרכיבה אותם, הם משתמשים ב-Tier 2 Suppliers שמייצרים להם את כל החלקים לחלקים והם מרכיבים אותם. ובכל זאת, אף אחד מאיתנו היום לא היה קונה אוטו שיש בו רכיבים גנובים, תקולים ושלא עובדים על בסיס קבוע. לא שאין תקלות, אבל לא ברמה הזאת, ואנחנו נחזור לזה עוד רגע. אחד הדברים שמאוד מעניינים, מישהו פעם קרא פה license של תוכנה או user agreement? שמתם לב פעם לקלוז של ה-liability? כשאתם קונים תוכנה, תקשיבו, אתם תשלמו לי מיליון דולר בשביל שאני אתן לכם לייסנס ל-5,000 יוזרים שהשתמשו בתוכנה שאולי עושה את זה, ואם היא לא עושה זה גם בסדר, ואם יש לכם בעיה עם זה אז אני לא חייב לכם כלום, ואם יש לכם נזק אז אני לא חייב לכם כלום, אני מקסימום מחזיר לכם את הכסף. זה בערך איך שנראה היום liability clause של תוכנה. תראו לי יצרן רכב שימכור לכם רכב ככה. אז כמו שאמרתי, אחת הבעיות הגדולות שאנחנו רואים זה שתוכנה היא לא בונים תוכנה, מרכיבים תוכנה. Code is assembled. וקצת, כן, זה נתקלתי באחד מהאוריילי wannabe books, אבל באמת אנחנו רואים ש90%, קרוב ל90% מהקוד של הכוחות שלנו מכניסים לתוך המוצר, הוא לא קוד שהם כתבו. אם מסתכלים קצת יותר טוב על ההתפלגות, אז בערך 60% זה third party code, open source, מהאינטרנט. מי שכותב היום בלי open source לא קיים. ועוד בערך 20% זה third party code שקונים. קניתי ממייקרוסופט, קניתי מאורקל, קניתי מ-whoever. בערך 10% המתכנתים שלי כותבים. זה נכון לחברות גדולות, זה נכון לסטארט-אפים, זה נכון לכל אחד שכותב היום קוד. ואל תיבהלו, אבל אני רוצה להסביר קצת מה הבעיות שהדברים האלה מייצרים. זה תוצאה של מחקר שעשינו, קצת ישן, אבל הוא לא השתנה הרבה מאז, על טלוויזיה חכמה,
של אחד היצרנים הגדולים שלא ננקוב בשמו. בגדול, לקחנו טלוויזיה והסתכלנו על הפרמוור שלה, אוקיי? ואנחנו רואים ביום שהיא יצאה, בערך, יש פה איזה בערך 30 פרצות. מה הכוונה פרצות? בתוך ה-open source libraries שהיצרן הזה השתמש, יש פרצות ידועות, אני לא מדבר על זירו די, פרצות ידועות שביום שהוא שלח לכם את הטלוויזיה, או ביום שהוא הוציא אותה מקו הייצור, הם כבר היו שם, אוקיי? עכשיו, עם הזמן, מספר הפרצות גדל. למה? כי גילו פרצות חדשות. אבל זה לא שיש עוד פרצות, אבל יש עוד פרצות ידועות, כן? ואז יצאו קצת עדכונים, כן? יצא פה איזה עדכון, הייתה ירידה קטנה, אחרי זה זה המשיך לעלות, המשיך לעלות, המשיך לעלות. זה היה העדכון האחרון, 2013, ואז לא היה עדכוני פרמוור לטלוויזיה הזאת. שהטלוויזיה, אגב, כשאתם קונים אותה, כתוב עליה שהיא מיועדת לעבוד 100,000 שעות, שבשימוש ממוצע זה אומר שהיא צריכה לעבוד בערך עד 2023, אוקיי? אבל מבחינת firmware updates מפסיקים לעדכן אותה אחרי שנתיים. כן? ב-2015 זה היה המצב, היה פה כבר 600 known vulnerabilities בטלוויזיה, אחד החבר'ה שלנו החליט שהוא רוצה לראות אם הם באמת ישימים, אז הוא לקח USB דיסק עם איזשהו ביינרי שאמור לנצל את אחת הפרצות, זה עבד חצי, הפרצה נמצאה, האקספלוט לא עבד והטלוויזיה שלו לא עובדת יותר כי עולה, עושה ריסט אחרי 10 שניות וכו'. מה? ואנחנו רואים שזה באמת כאילו, וזה באמת, זה כלום, זה רק טלוויזיה, זה לא דבר חשוב. כלומר, אלא אם היה לה מצלמה ואפשר להפעיל אותה ברימוט ודרכה לראות את כל מה שאתם עושים בבית. כן, עוד כל מיני אינטראקטים, או שאפשר להשתלט עליה מרחוק ודרכה להגיע לרכת הביתית שלך ולנס וכו'. וזה הולך להמשיך לגדול, כן, אנחנו לא יודעים כמה פרצות יהיו בה עוד 10 שנים, אבל היא מחוברת לאינטרנט כמובן, אצל רוב האנשים שקנו אותה, כי זה מה שהיא עושה דבר ראשון כשאתם, לא יודע אם יש לכם סמארט טיווי, אבל דבר ראשון היא רוצה להתחבר לווי-פיי שלכם בשביל להיות שם. אז אני רוצה לחזור רגע לתעשיית הרכב. אם אנחנו מסתכלים על תעשיית הרכב של פעם, היא נראתה בערך כמו תעשיית התוכנה שלנו היום. הכל בבלגן, מכוניות היו מאוד לא אמינות, הם התקלקלו כל הזמן, אתם יכולים לקרוא על זה. בהיסטוריה של הרכב, אנשים היו נתקעים כל הזמן. אבל היום זה לא ככה, נכון? עוד פעם, יש תקלות, אבל בגדול היום מכונית זה דבר נורא נורא אמין. אתם יכולים לסמוך על זה שתיכנסו לאוטו בבוקר ותגיעו לפגישה שלכם, מאוד נדיר שזה לא קורה, אלא אם אתם נוסעים ממש בטרנטה. ולמה זה קורה? זה קורה כי בנינו תעשייה. אז כמו שאמרתי, יש לנו tier 2 suppliers, יש לנו tier 1 suppliers, הם כולם מספקים את הדברים, כולם שמחים ומרוצים. אבל כשיש תקלה, וזה קורה, אנחנו יודעים לזהות מאיפה הוא הגיע. ולמה אנחנו יודעים את זה? כי יש תהליך מסודר של קבלת כל קבלת כל החלקים ו-accountability בחזרה. וכשאנחנו היום מזהים שיש תקלה, א', אנחנו יכולים לתקן, ב', אנחנו יכולים ללכת ליצרן, והוא יש לו liability, זה לא כמו תוכנה. הנה ברגים, אם הם יישברו, בסה, כאילו, לא. אם הם יישברו, יש לי אחריות. אם מישהו ימות, יש לי אחריות. מה? יש שם מלא open source, אבל הוא בתוכנה של המכוניות. ברדיו שלכם, באוטו, יש מלא open source כבר. אתם לא רוצים לדעת כמה. מה אנחנו עושים? אנחנו עושים את אותו דבר. יש לי המון המון מקורות של קוד, שלי, של חברים, של מערכות מלפני כמה זמן. אנחנו מחברים את הקוד הזה, ואז רגע לפני שעולים לפרודקשן, מגיע איזה נודניק מהסקיוריטי, ואומר בוא נעשה בדיקה. אוי, טוב, יש לנו בעיה. טוב, אבל אין זמן וצריך לעלות לפרודקשן, יאללה. עלינו, אוקיי? ואז מה קורה? כשמגיעה הבעיה, אנחנו לא יודעים למצוא אותה, אוקיי? אין לנו security built-in, אין לנו traceability, אני לא יודע להגיד מה מקור הבעיה, עכשיו אני מביא חברה שתחקור ותגיד ותמצא, והם יגידו שזה מהopen source ההוא, והחברה שהביא את ה-open source ההוא תגיד שזה לא נכון, והם יריבו ביניהם, ואחרי חודשיים אולי נגיע למקור הבעיה.
ובעצם מה אנחנו אומרים? הסיבה לכל זה, זה כי, סליחה, אבל תעשיית התוכנה היא ברדק אחד גדול. אנחנו לא מתנהלים כמו תעשיות אחרות. לא שולחים מעבורות לחלל ככה, לא מייצרים מכוניות ככה, ואפילו צ'יפים שהם בדרך כלל לא כאלה קריטיים כמו מכוניות, לא מייצרים ככה. בכל התעשיות האחרות יש לנו מנגנונים מסודרים למתודולוגיה של sign off, אישור וריפיקציה לכל דבר שאנחנו עושים. ואנחנו מאמינים שזה צריך לקרות גם בעולם התוכנה. אז בואו נסביר קצת מה זה אומר. ובעצם אנחנו מסתכלים על software sign off ואנחנו מדברים היום על שני צדדים של software sign off. אחד בשלב בניית התוכנה ואחד בשלב רכישת התוכנה. אוקיי? בפרוקורמנט. למה? מה אחת הבעיות שאנחנו רואים? אני קונה תוכנה ממנו, הוא נותן לי תוכנה שכאמור ב-liability clause שלה כתוב אולי יעבוד ואם לא אז לא ולא אכפת לי ואני לא לוקח אחריות על כלום. וכתוצאה מזה אני לא מסוגל לנהל את הצד שלי של פיתוח התוכנה כי אני תלוי באחרים. אז אנחנו בעצם אומרים ש-software sign off הוא בעצם אוסף של שערים, שערי בדיקה מסוגים שונים שתכף נדבר עליהם, שאנחנו צריכים להשתמש בהם גם פנימית אצלנו בתהליך פיתוח התוכנה, וגם כשאנחנו לוקחים, בין אם זה תוכנה שלמה או רכיבי תוכנה, מגורמי צד ג' ורק על ידי בנייה של שערים מספקים. נכון, אבל על חלק מהעבודה שאנחנו עושים עם לקוחות הוא לשנות את ה-procurement language, לדרוש מהספקים שלהם לקחת אחריות. ואתם תראו שזה ישתנה. זה לא יקרה בין יום, אבל כשהבן אדם הראשון, תסלחו לי, ימות כי התוכנה בג'יפ שלו הייתה unpatched, הרגולציה תתחיל לשנות את זה. כן. אני לא חושב שצריך להעט, אני חושב שבעזרת הטכנולוגיה והתהליכים המתאימים אפשר לעשות את זה נכון. אני חושב שבסופו של דבר פיתוח של תוכנה גרועה מעט את ההתקדמות שלנו, כי הוא מאלץ אותנו לחזור אחורה ולתקן דברים, וכאילו, עוד פעם, לא בכל מחיר. אם צריך לפתח קוצב לב וטיפה יותר לאט, אבל שהוא לא יהרוג אף אחד, זה כנראה בסדר. אבל אם תבנה את התהליכים נכון מההתחלה ותשתמש בטכנולוגיות הנכונות לאוטומציה, אתה יכול לעשות את זה בצורה מהירה ונכונה. אז ספציפית בנושאים של medical devices יש חוקים שמגיעים מה-FDA שכן נותנים liability. אבל זה מורכב. אבל עוד פעם, אם החברה של הקוצב לב קנתה תוכנה מצד ג' היא עכשיו בבעיה. כי החברה או לקחה open source. מה מצב הזמן שלנו? אז אנחנו מדברים בעצם על אוסף של שערים, חלקם שערים קטנים, חלקם שערים גדולים, אבל תכף נדבר קצת יותר בפירוט, אבל שערים שבעצם נמצאים בתוך נקודות מפתח בתהליך הפיתוח, ואם זה פיתוח אג'ייל, הם יכולים להיות בכל שעה ובכל איטרציה. כשבצד הפיתוח אנחנו מדברים על ריליס קריטריה, כלומר איזשהו קריטריון מינימלי שאני חייב לעבור כדי לעבור, אנחנו מדברים על אג'ייל פיצ'ר אקספטנס וכו'. בצד ה-supply chain, נושא של גם קומפליינס משפטי, בין היתר אחת הבעיות באופן סורס, פחות קשור לעולם שלנו, אבל נושא של חוקיות התוכנה. יש המון אופן סורסים עם לייסנסים בעייתיים, שאנשים פשוט דוחפים לכם בתוכנה, ואחרי זה יכולים להיות לכם liabilities בצד הלייסנסינג, וכו. אז אנחנו רואים שהרבה דברים כבר קורים. כמה מכם שמעו על UL? UL זה מכון התקנים האמריקאי. כמו מכון התקנים שלנו האמריקאי, UL בונה עכשיו תקנים לסייבר סקיוריטי אשורנס, כמו שיש לכם על רדיאטור
סימן של מכון התקנים שאומר שהוא כנראה לא הולך להתלקח לכם בבית, ואני מדגיש כנראה כי אין 100% בשום דבר, אבל הוא עבר איזשהו סט מינימלי של בדיקות שמוודאות שהחוטים שלו לא התלקחו בשימוש רגיל. אותו דבר יהיה סרטיפיקציה של אבטחת מידע. כרגע התחום הראשון שיואל נכנסו אליו זה הנושא של Industrial Control Systems, מערכות בקרה. אבל אנחנו נראה את זה הולך וגדל, ואנחנו בהחלט יכולים לראות עולם שבו בעוד כמה שנים, כשאתם קונים את הפיטביט שלכם, אתם יכולים לדרוש שיהיה עליו אישור שהוא עבר איזושהי הסמכה מינימלית של אבטחת מידע. היום, מי יודע? כן, פחות קריטי, כן, אני לא אמות אם יפרצו לי לפיטביט, אבל אני רק אולי אחשוב שאני בריא מדי, כי אני הולך פחות צעדים ממה שהוא סופר. וכמו שאמרנו, בצד הפיתוח, אוטומציה, וזו הנקודה החשובה כדי לא להעט את הפיתוח, אוטומציה ואינטגרציה מובנית לתהליכי הפיתוח, בשביל לספק בדיקות שהולכות כל הזמן של אבטחת מידע, עבודה עם סביבות הפיתוח, עבודה כבר בשלב כתיבת הקוד, ולהבטיח שאנחנו בעצם בונים תוכנה. אין לי את הסקופ, בסקופ של החצי שעה הזאת לא ניכנס לכל הפרטים, אבל מי שרוצה לדבר איתי על זה עוד אחר כך בכיף. אז למה זה טוב לנו? זה טוב לנו כי זה מייצר דיסציפלינות הנדסה נכונות, שנכונות לכל ענפי ההנדסה האחרים. אני לא חושב שמישהו פה היה אומר, טוב ש... כאילו, חבל ש... לא חסכנו בזמן, מקסימום החניון בברזל היה נופל. רגע, הוא נפל. אז אולי עדיף שיקח עוד חודשיים לבנות אותו, נכון? או שאף אחד שם לא ירמה ולא יגנוב, או שוב, אני לא יודע מה קרה שם באמת, כן, אבל אני חושב שהנכונות הזאת שלנו בעולם התוכנה להגיד, יהיה בסדר, העיקר שנהיה מהר, היא בעייתית. אז זה מאפשר לנו לייצר תהליכים הנדסיים נכונים, זה מאפשר לנו לייצר תוכנה יותר טובה, וזה מאפשר גם להוריד המון אי-ודאות. היום, בגלל שאנחנו נמצאים באזור דמדומים הזה, כן? מצד אחד כבר מבינים שיש בעיה, מבינים שצריך לעשות קוד יותר מובטח, מצד שני לא ברור אחריות של מי זה, אז יש המון ריבים בארגון, והמנהלים רוצים שהמפתחים יעשו את זה, והמפתחים לא רוצים לעשות את זה כי הם לא מבינים בזה, ואנחנו מייצרים פה המון המון בלגן. הדבר הזה מאפשר לנו לייצר תהליך מסודר, תהליך שבו המנהל יכול להגיד, אני רוצה 90% איכות, או אני רוצה 70% איכות, וזה בסדר אגב. sign off לא אומר שאין בעיות, שאין באגים, שאין פרצות. זה בסדר. אם זה פיטביט, 70% זה בסדר. אם זה קוצב לב, כנראה ש-70% זה פחות בסדר. הוא מאפשר למנהלים לקבל החלטות על רמת הסיכון שהם מוכנים לקחת, ולעובדים לעשות את מה שצריך כדי להגיע לרמה הזאת. אז בעצם, מה המרכיבים של software sign off? אז קודם כל, יש לנו פה, כמו כל דבר טוב, טכנולוגיה, מתודולוגיה ואנשים. אז בצד הטכנולוגיה, יש לנו הרבה כלים של אוטומציה. אוטומציה של בדיקות, אוטומציה של source code analysis, אוטומציה של בדיקות, מה שנקרא software composition analysis, זה תחום יחסית צעיר בשוק, אבל היכולת לנתח עבור כל קוד מאיזה חלקים הוא מורכב, כמו שאתם קונים היום קוטג' וכתוב עליו ממה הוא מורכב, תוכלו לקבל את זה בתוכנה, ואם התוכנה לא נותנת לכם את זה, תוכלו לבדוק את זה בעצמכם. ועוד כל מיני טכנולוגיות שעוזרות לנו לבדוק סוגים שונים של קוד. בצד המתודולוגיה, אנחנו מדברים על אינטגרציה אל תוך הפיתוח המאובטח, כלומר אל תוך הפיתוח, עם המון המון אוטומציה ל-workflow, וזה אגב הולך יד ביד עם אג'ייל. אחד הדברים שאנחנו מגלים, שהרבה יותר קל לעשות sign off אצל מי שעובד אג'ייל, למרות שהם עובדים מהר. אתם יודעים למה? כי מי שעובד אג'ייל עובד באוטומציה, כי אין אג'ייל בלי אוטומציה. ומי שעובד באוטומציה, מאוד מאוד קל לו להכניס עוד קצת אוטומציה. אוטומציה של אבטחת מידע, אוטומציה של פרפורמנס, מחר נרצה עוד דברים של פרייבסי, הכל אפשר להכניס. דווקא מי שעדיין לא עבר לאג'ייל, יותר קשה לו עם זה, כי אין לו את העולם הזה, הוא לא שם. וכמובן אנשים,
זה דורש שינוי, זה דורש שינוי ארגוני, זה דורש מאנשים להבין את החשיבות של זה, זה דורש הדרכות, זה דורש הדרכות גם פרקטיות וגם הדרכות ברמת ההנהלה של למה צריך לעשות את זה. אבל בסופו של דבר, ואני חוזר על המנטרה הזאת הרבה בשנה האחרונה, sign off is part of good engineering. בכל ענף שתסתכלו של הנדסה, ככה עובדים. יש תהליכים מסודרים, יש acceptance מסודר, ואנחנו איבדנו אותו לגמרי בתוכנה. הכל זורקים, דוחפים, כמו כאילו לא אכפת משום דבר, ואנחנו צריכים לחזור לבסיס של הנדסה. זהו. שאלות? תודה. שאלות? כן. אפשר לעשות את זה בלי לשנות את החוקים, אבל אתה, כאילו, אתה כארגון יכול להגיד, אני רוצה לייצר תוכנה יותר טובה ולעשות sign off. אני חושב ששינוי החוקים ייצר דרייבר שדוחף את הדברים האלה. אני חושב שאנחנו נראה, אבל עוד פעם, חוקים, אני חושב שהחוקים של מדינה זה רחוק מאיתנו, אני חושב שנראה רגולציה יותר מצד הרגולטורים הרגילים, PCI וכו' וכו', אנחנו נראה יותר רגולציה שמתייחסת גם לתהליכי הפיתוח ולאיך אתה עובד ולכמה אתה בודק, כי כולם מבינים את זה, כולם מבינים שיש לנו בעיה. תסתכלו היום על PCI, כן? אומר, תעשה בדיקה, תביא אודיטור, איך זה רלוונטי ל-99% מאתרי האי-קומרס שהם כולם אג'ייל ודוחפים קוד כל יום. עושים אודיט, שעה אחר כך הם כבר מחוץ לקומפליינס. אנחנו חייבים ללכת לעולם שבו התהליכים האלה מוסדרים. כן. אז יש פה כמה תשובות. קודם כל, אחד הדברים שטובים בסיין אוף זה לא רק סקיוריטי. זה סקיוריטי, זה קווליטי. אתה יכול באותו מאמץ אתה כבר מקבל כמה דברים. ונכון שיש ארגונים שהם עוד לא שם. איך מביאים אותם לשם? חלק זה שכנוע, חלק זה דרישות. כשהלקוחות שלהם יתחילו בפרוקורמנט לנגוויץ' שלהם לדרוש מהם קריטריונים יותר גבוהים, כי היום מאוד נוח, באמת, היינו עכשיו עם לקוח שהיה לו תוכנה, כאילו רכיבי תוכנה שהוא קנה מאיזה מישהו, ומצאו בהם vulnerabilities, בעצמם, הם עשו, הריצו טסטים, מצאו בהם vulnerabilities, והוא אמר, אין בעיה, אתם רוצים לתקן, תשלמו לי עוד. אני, כאילו, זה שעות, זה בילאבל. אבל אתה עשית לא טוב, אבל זה, בחוזה אין את זה, כן? אז כשיתחילו לבוא דרישות מצד הלקוחות, מאוד מעניין, מי שלא מכיר את סינופסיס, סינופסיס התחילה את דרכה בעולם של, ועדיין רוב הפעילות שלה בעולם של תוכנות לתכנון צ'יפים. וכשאני מדבר עם המנכ״ל של סינופסיס, שהוא בתעשייה הזאת 30 שנה, זה מדהים לראות את הפרספקטיבה, כי הוא מספר, זה היה אותו דבר בצ'יפים. המון המון חברות צ'יפים, חלקם קטנות, הייתה תקופה שהיה אלפי חברות צ'יפים, כן? בימים שנוצר הסיליקון ואלי, המון סטארט-אפים של צ'יפים, ורובם עשו המון בלגן. מה שקרה, מי שלא למד לעבוד מסודר, ומי שלא התחיל לקנות תוכנות וכלים ומתודולוגיות שמאפשרות לו לתכנן צ'יפים בצורה שיכול לייצר אותם ולא לגלות שעה לתוך השימוש שיש בהם באגים, שרד, כן, אינטל, אפל, סיסקו וכו', והרבה מהיצרניות הקטנות האלה מתו בדרך, או נקנו, או נאכלו. אנחנו, זה לא תהליך של יום אחד, אבל התהליך הזה, וכמו שאתה אומר, כשרואים את הלקוחות שכן עובדים ככה, וגם לנו יש כבר לקוחות שעובדים ככה, זה נראה אחרת, התוכנה שהם מציעים נראית אחרת. כן. אני גם הזכרתי אופן סורס.
מה? נכון, אבל לך, אתה... אז קודם כל, אני אספר בצד, יש לנו פרויקט שלנו שנקרא סקן, שאנחנו נותנים את כל הכלים שלנו בחינם לתעשיית האופן סורס, ומי שרוצה לשמוע זה עוד שידבר איתי באופליין, ואנחנו מעודדים פרויקטי אופן סורס להשתמש בכלים האלה כדי לשפר את מה שהם עושים. זה נכון שכשאני לוקח אופן סורס אין לי לייביליטי, אבל חלק מהעבודה שלי לכן היא להבין מה יש שם, ואם צריך מהצד שלי לעטוף את זה במנגנוני בקרה מפצים, ולנטר את זה. אחת הבעיות, אני לוקח אופן סורס, אין בו וולנרביליטיז, נכון? עכשיו, ארזתי אותו, קימפלתי אותו, 4 שנים אף אחד לא טורח להתקן את הגרסה של האופן סורס שהתתמש. זה די מדהים. יש לנו אתר חינמי שנקרא בום טוטל, אתה יכול לקחת כל ביינרי, לעלות אליו, הוא יראה לך את רשימת כל הפקג'ים שבתוכו, הוא לא נותן לך יותר מידע, אבל אתה יכול לחפש לבד, אתה תראה איזה גרסאות ישנות של פקג'ים יש במוצרים של חברות מכובדות. אני לא מדבר על כל מיני צ'וקומוקו, חברות גדולות ומכובדות. תעשה תרגיל, אתה לא זוכר את היורל, תשלח לי מייל, אני אגיד לך מה היורל. מעניין לראות. אני חושב ש-we're out of time. והפאנל מתחיל בחדר השני. תודה. הרבה יותר כסף.